שלום לכם מכלכליסט TV. כוכבים רחוקים, גלקסיות, סופרנובות, אלה תחומי המחקר של יאיר הרכבי מהפקולטה לפיזיקה במכון ויצמן למדע ברחובות, ואנחנו משוחחים איתו היום. אני יאיר הרכבי, בן 30, גר בתל אביב ועושה דוקטורט באסטרופיזיקה במכון ויצמן. תחום המחקר שלי הוא סופרנובות, כוכבים מאוד מסיביים שמסיימים את חייהם בפיצוץ מאוד גדול, שבעצם מייצר ומפיץ את כל היסודות הכבדים יותר מחמצן ביקום, כולל אלה שנמצאים בגוף שלנו, נוצרו בפיצוצים כאלה ולא כל כך מבינים את הפיזיקה שלהם עד הסוף. אז אני נמצא עכשיו בשנה האחרונה של הדוקטורט שלי, אני מסיים בקיץ הבא. השאיפות לעשות פוסט-דוקטורט 3 שנים בחול, בתקווה בארצות הברית. אני בדיוק עכשיו מגיש את כל הבקשות לכל המלגות לפוסט-דוקטורטים בארצות הברית, ואם הכל ילך טוב ויהיה קצת מזל, אז אחרי 3 שנים לחזור אולי לפה ולקבל איזה משרה איפשהו. זה הולך ונהיה קשה משלב לשלב. השלב של הפוסט-דוקטורט יש בו הרבה מאוד תחרות, ולא בטוח בכלל שאפשר יהיה לקבל משהו כבר בשלב הזה. ואם מקבלים, לא בטוח שיהיה אפשר לקבל משרה לחזור אל זה, התחרות שם אפילו עוד יותר קשה וכמות התקנים עוד יותר קטנה. אז במקרה הזה אפשרויות הן באמת או לחפש משרה במקום אחר, במדינה אחרת, או לעבור תחום, לעבור להייטק או למשהו כזה. כמובן שהדבר הכי חשוב זה עניין של תקנים, שיהיה בכלל אפשרות לקלוט אנשים במוסדות פה. הרבה פעמים להרבה אנשים אומרים, אתה מאוד מוכשר, היינו מתים לקבל אותך, ואין לנו מקום כרגע, אנחנו מוגבלים במספר האנשים שאנחנו יכולים לקבל בשנה, וגם כשאתה כבר מגיע, צריך שיהיו משאבים לתמוך במישהו שמגיע, וצריך לעשות מחקר, וצריך במקרה שלנו זמן תצפית על טלסקופים, וכל מיני משאבים אחרים שעולים כסף. אז זה הרבה מאוד דברים ביחד שצריך כדי להחזיק כזה מחקר. דווקא ישראל היא מאוד גדולה בתחום האסטרופיזיקה. יש הרבה מאוד אסטרופיזיקאים ישראלים פה ובכל העולם, בתחומים מסוימים הם כמעט נשלטים על ידי ישראלים. אני לא חושב שזה משהו שצריך להגיד, הגזמנו ולהחזיר את זה חזרה אחורה, אלא זה דווקא דבר טוב שאפשר, שיש הרבה מאוד השקעה בתחום הזה, אפילו יחסית לגודל של המדינה.